אנחנו ממש לפני הצום של תשעה באב. אז בטח זה טוב לדבר על הנושא של צום וצום לסירוגין. אני רוצה לדבר על מה אני חושבת על צום לסירוגין. וגם בסוף המסר השבועי אני אתן כמה טיפים לגבי איך לעשות את הצום של תשעה באב קל יותר. אז קודם כל אני חושבת שהגוף של בני אדם נועד לצום. צום זה טוב. כשאנחנו צמים, הגוף, המערכות של הגוף נוח, נחות. ועוד, דבר, בזמן שהן נחות, הן גם עובדות בעצם. כי אז מה שקורה זה שקודם כל, אנחנו נותנים למערכת האינסולין לנוח, כשלא דורשים ממנו לעבוד כדי לעכל אוכל, או להעביר את הסוכרים מהדם לגוף ולעשות את כל הדברים שהמאסטר הורמון הזה, האינסולין, יודע לעשות. אז נותנים למערכת הזאת לנוח, שזה אומר שהגוף יתחיל לשרוף את השומנים שיש לו בתור אנרגיה, כי... אין אוכל בסביבה, שזה טוב. זה במיוחד אנשים שרוצים ל, ל, לרדת במשקל, גם אנשים שיש להם תנגודת אינסולין. צום מוריד את התנגודת של האינסולין, כי זה נותן ל... ל זה, אנחנו לא בהפרשת יתר של אינסולין כל הזמן, שזה מה שמאפיין את התנגודת אינסולין. עוד דבר שטוב בצום זה שבזמן הזה הגוף גם נכנס למצב שנקרא אוטופגיה. וזה מצב שבעצם הגוף מתקן את עצמו. הוא אה, הורג תאים שצריכים להסתלק כבר, שזמנם פג, כן, שזמנם עבר. מתקן אולי תאים שלא מתפקדים בצורה הכי תקינה. מייצרים תאים חדשים איפה שצריך לחדש את התאים. אז באופן כללי צאן זה מצב טוב של הגוף. לא סתם כשאנחנו חולים... כאילו קשה לאכול או אין חשק לאכול הרבה פעמים כש כשאנחנו חולים, כי כשהגוף נכנס למצב של צום, הוא בעצם נכנס למצב שהוא מתקן את עצמו. לכן, לדוגמה, אני תמיד תמיד מעודדת שיהיה חלון של צום בלילה, במיוחד של 10 עד 12 שעות מינימום מהזמן שאכלתם את הארוחה האחרונה, עד שאוכלים את הארוחה הראשונה. בבוקר ארוחת בוקר, באנגלית קוראים לזה breakfast, break fast, כאילו לשבור את הצום. ובאמת הארוחה של הבוקר או הארוחה הראשונה של היום נועדה לשבור צום של הלילה. והצום של הלילה הזה הוא מאוד מאוד חשוב. ולכן חשוב לקבוע איזה שעה מסוימת שמסיימים לאכול בערב, שעה מסוימת שמתחילים לאכול בבוקר, ושהתקופת צום הזאת תהיה לפחות 10 עד 12 שעות. אנחנו מדברים היום המון על צום לסירוגין. אני חושבת שצום לסירוגין זה דבר טוב לאנשים מסוימים. כמו כל שיטה תזונתית, כמו כל פילוסופיה תזונתית, יש אנשים שזה נהדר בשבילם, ויש אנשים שזה לא כל כך עובד בשבילם. ואנחנו צריכים להיות פתוחים למסר הזה, שאין שיטה תזונתית אחת שטובה לכולם. היתרונות של צום לסרוגין, בדיוק כמו שאמרתי אותם. אז גם אם זה קורה בחלון של 16-8, זה טוב. זה עוד יותר טוב, כן? ומה לגבי ה ה ה מה שנהיה פופולרי עכשיו, של עצום צמים ארוכים, של 24 שעות פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, או מעל, או 36 שעות, או יומיים, שלושה ימים אפילו. האם זה טוב? יש בזה הרבה יתרונות. יש הרבה אנשים, לדוגמה, יש אנשים, לדוגמה, שאם רוצים כאילו לאתחל את העניין הזה של שריפת שומנים, צום יכול כאילו לגרום לגוף להיכנס למצב הזה של שריפת שומנים, שאולי בלי צום זה לא כל כך קורה, או זה לוקח לא הרבה יותר זמן. יחד עם זאת, אני רוצה לתת אזהרה קטנה לגבי הצמים הארוכים האלה. אנשים שמכורים לאוכל, או מכורים לסוכרים, זה יכול לגרום לאיזשהו ריבאונד, לאיזשהו בינג' בסוף הארוחה, כאילו וואלה, לא אכלתי שלושה ימים, ואז כאילו מתפרעים על האוכל. וזה איפה שצריך להיזהר עם הצום הארוך הזה של ימים. אני לא כל כך בעד הצמים הארוכים האלה לאנשים שמכורים לאוכל, בגלל העניין הזה, בגלל הסכנה הזאת, שזה מכניס את הבן אדם אחרי זה לאיזה... כאילו אכילת יתר בלתי נשלטת, ואז זה יותר בעייתי. אז כמו כל דבר בתזונה, יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות, וזהו. עכשיו, כמה טיפים לגבי צום תשעה באב. קודם כל, היום לפני הצום זה יום אכילה רגיל. הארוחה לפני הצום, אל תפוצצו את עצמכם עד שאתם כאילו מתפוצצים מ... מרוב אכילה. זה לא באמת תורם, לא לצום אחר כך, לא להרגשה שלכם. אז תאכלו לשובע, כן? לשובע טוב. חשוב מאוד שיהיה בארוחה חלבונים ושומנים. אנשים שיש להם בעיה, כאילו מכורים לסוכר, ואין ספק שהפחמימות שה באוכל מרעיבים אותנו יותר, אז כדאי שיהיה יותר חלבונים ושומנים בארוחה לפני הצום. הרבה ירקות, הרבה אוכל עשיר בסיבים כמו קטניות, כי זה הדברים שנותנים סובה. הירקות והסיבים מזביעים את הבטן, החלבונים והשומנים מזביעים את המוח. ולאכול לשובה, אבל לא מעבר לשובה. מאוד מאוד חשוב כמובן לשתות, וגם חשוב לשתות לא רק מים. חשוב מאוד לשמור על המאזן של המלחים בז... לפני הצום, ובטח ובטח אחרי הצום. כי אחרי הצום אנחנו צריכים לשתות מים ולא מיצים, בטח לא מתוקים, אבל גם חשוב להחזיר את המלחים. אם יש כאב ראש לדוגמה, אפשר לקחת כדור מלח. כן, יש כאלה שמוכרים אותם בחנויות טבע, כדורי מלח. לקחת מגנזיום, גם יכול לעזור. אז מאוד מאוד חשוב לא רק להחזיר את, המ... את ה... נוזלים במים וסודה ולא בשתייה מתוקה, אנחנו לא חייבים מתוק, זה לא באמת מה שמאושש מהצום, מה שמאושש מהצום זה אוכל טוב, בסדר? פחמימות בריאות, למה לא? אבל לא חייבים מתוק אחרי צום, זה ממש. וכמובן אה, לאכול טוב אחרי הצום, מה שאני ממליצה, זה ארוחה אחת גדולה ועוד ארוחה קטנה אופציונלית. ארוחה גדולה או אחרי הצום מיד, או יש כאלה שאוהבים לשבור את הצום עם ארוחה קטנה, לחכות שעה ואז לאכול את הארוחה העיקרית, שזה גם סבבה. מי שאוכל את הארוחה העיקרית מיד אחרי הצום, לא חייבים אה, בהכרח את הארוחה הקטנה אחר כך, לא חייבים להשלים אוכל. אם אתם מרגישים טוב ושבעים וסבבה, אפשר להמשיך עד הבוקר. ובואו נזכור למה אנחנו צמים. שהבית המקדש נחרב על שנאת חינם. אז אני מתפללת עבור העם שלנו, שנדע לאהוב אחד את השני, להקשיב אחד לשני, לחיות בשלום אחד עם השני, גם כשיש לנו דעות שונות. שיהיה לכם צום משמעותי, שיהיה לכולנו שלום ושלווה ביחד. תודה רבה שהצטרפתם ללייב השבועי, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת להתמכרות לסוכר, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא. היי, hey, רק רציתי להזכיר לכם, שמי שמרגישה שהאוכל שולט בה במקום ההפך, ורוצה באמת לחיות מה שאני קוראת חיי חופש באוכל, לחיות בשלום ובשלווה ולרדת במשקל בלי להתחיל להיכנס להרעבה ודיאטה, אלא באמת להיכנס לאיזושהי תוכנית שנותנת פתרון לכל החיים, להשתחרר מהשעבוד למתוקים ובצקים. אז כדאי לבדוק את התוכנית שלי באתר שלי שהקישור נמצא כאן.